שלום, אנחנו בערוץ האקדמי מארחים אורח מיוחד במינו, יחיד במינו, במסגרת אירועי כנס חבר הנאמנים של האוניברסיטה וחלוקת תארים דוקטור לשם כבוד, פרופסור ברטושבסקי, שיושב איתנו באולפן, הוא אחד מבעלי התוארים שזכה, שאוניברסיטת חיפה זכתה להעניק לו את התואר הזה. פרופסור ברטושבסקי, אדם לא צעיר, היה אסיר באושוויץ, פולני, איש אמיץ מעין כמותו, זכה לתואר של חסיד אומות העולם מן הראשונים שיד ושם העניקה. הוא זכה לתואר של אזרח כבוד של מדינת ישראל, ותואר כזה ניתן לבודדים. פרופסור ברטושבסקי בתקופת מלחמת העולם השנייה היה בין המייסדים של ארגון מחתרתי בשם ז'יגוטה במסגרת ארמיה קריובה, ארגון מחתרתי חשוב מאוד בפולין, אשר נטל על עצמו והמיס על שכמו תפקיד אחד ייחודי, הצלת יהודים. והשערה היא שהם הצילו כ-5,000 יהודים, וזה לא מעט. והעובדה הזאת זיכתה אותו בתואר של חסיד אומות העולם. בנוסף לכך, הוא מדינאי חשוב בפולין, היה סנאטור מספר פעמים, פעמיים היה שר חוץ של פולין, מקיים יחסים יוצאים מן הכלל עם ישראל ועם יהודים. אני יכול להעיד עדות אישית, ביותי שגריר בפולין, בין 2001 ל-2004, איזו עזרה ואיזה יחס הוגן העניק לי פרופסור ברטושבסקי לי, ובאמצעותי למדינת ישראל. פני פרופסורז'ה, פשצטבי ואין פענה, נימוז'נה קוטקו מוביונס או פרופסורז'ה ברטושבסקי מעלה, פודקרשליהם, ז'פן באובייז'דים ואושוויץ, יקי נומר? 4,427. 4,427. אני חושב שחלק הבין, 4,427, זה המספר שהנאצים הטביעו לו באושוויץ. מראשוני אסירים באושוויץ היו גם אסירים פולנים. כמובן שרוב הנרצחים ורוב הטבח נעשה שם ביהודים, אבל היו אסירים פולנים, אינטלקטואלים, אנשים שהתנגדו למשטר הנאצי. ופרופסור ברטושבסקי הוא גם, לא רק שהוא ניצול אושוויץ, הוא גם עומד בראש הוועדה, ועדת אושוויץ, שמעצבת את כל מדיניות הזיכרון של פולין בתקופת מלחמת העולם השנייה, בין יתר התפקידים. פרופסור ברטושבסקי, אדם לא צעיר, מלא מארץ, הוא בגילו של נשיא המדינה שלנו. פובג'אם, זה מי ויינצי, נש פרזדנט פרס, איפן פרופסור, מה שמי ויינצי, אורג'ין שטיפטים סמם רוקו מי ויינצי. און רוק מוט שעודניה. פרס יותר, שימון פרס הנשיא, צעיר בשנה מפרופסור ברטושבסקי. תמיד'י רוזמובה מיינצי נעמי, מה מברצו דוז'ו ויזרלו, ז'דוף, נייטלקו ז'דוף, אלה פשבאז'ניק תוז'ה, פשש לי דרוגום ווי נשווי הטובו. אורג'ין שיף פולסה, צ'יקב יום שיונתם יספרוומי, צ'ם שווי חאווה, bo była związana z ruchem cjonistycznym. Część, ponieważ uciekli specjalnie w tych czasach strachu powojennym, a część została wypędzona, marzec 68 rok. Dla tych wszystkich Żydów pan jest delegatem i posłem sprawiedliwości. Bardzo znany, popularny i uwielbiany w Izraelu, nie tylko w Izraelu. אני סיפרתי לפרופסור ברטושבסקי שבארץ יש התעניינות עצומה בתולדות יהודי פולין, מכיוון שרבים מאוד הגיעו משם. רבים הגיעו לארץ מכיוון שמפאת הרוח הציונית שפיעמה בליבם. רבים הגיעו בתקופת הפחד הנורא אחרי מלחמת העולם השנייה, הפוגרום בקלץ, בקרקו ובמקומות אחרים. וחלק גורש ב-68 על ידי המשטר הקומוניסטי. מוי פטני. פירפשה. מישמי נזווה לי טוב רוזמובה, וזווניה יוצ'יישה, וצ'ניו נשי סקומפליקובני פששוושצ'י. אתגרי המאחר בצל העבר.
telegraficznie na początku. Telegraf. Jakie wezwania mamy, mówiąc o naszych narodach? Mówić ludziom wychowywanym, młodszym, z pokolenia co roku nowego gimnazjalistów, co roku nowego studentów, tej elicie przyszłej, która ma kształtować losy całego społeczeństwa. Prawdę o przeszłości historycznej, nawet złożoną, skomplikowaną, bo prawda jest bardzo skomplikowana często. Czarno-białych jest niewiele zjawisk. Noc i dzień, tylko to w naturze. Noc i dzień jest czarny i biały. Pan mi pozwoli. Poza tym za dnia już życie ludzkie jest skomplikowane. Ja przetłumaczę dla naszych widzów. Profesor Bartoszewski אומר שהאתגר העיקרי הוא בעצם להעביר מסר מדויק, היסטורי, עמוק, הוגן, לדור הצעיר, לאליטות שמתחנכות כאן בחברה הישראלית. ההיסטוריה שלנו לא הייתה שחור או לבן, תמיד משהו ביניהם ותמיד הייתה מורכבת ועמוסה בסיבוכים. הייתי אומר, צבע אפור, אבל אפור מרתק. וכשפרופסור ברטושבסקי אומר שצריך להגיד אמת, אני יכול להעיד על כך שהוא נודע באומץ שלו להגיד את האמת. Ja tutaj dodałem zdanie, że pan miał zawsze odwagę powiedzieć nie, kiedy trzeba było powiedzieć nie. היה לו תמיד האומץ להגיד לא. במשטר הקומוניסטי, למשל, הוא היה אסור במשך 7 שנים, בגלל עמדותיו העצמאיות מאוד, וגם בגלל התנגדותו לשיטה הטוטליטרית הקומוניסטית. ורצה עם דותי סמי ספרלה. Przepraszam, dla kogo to jest potrzebne? Potrzebne jest dla w ogóle narodów żyjących, żeby wnioski historyczne, umotywowane zdrowym rozsądkiem i moralnością, przekonywały, że nie warto być łajdakiem, nie warto być człowiekiem zdeprawowanym, warto jest być człowiekiem przyzwoitym, godnym szacunku. To się opłaca. Na krótką metę nie zawsze, na dłuższą metę zawsze. Podam taki przykład. Jeżeli ktoś sam stał się kryminalistą, obojętnie jakiej narodowości, to on by jednak chciał, żeby jego syn, jego wnuk byli czymś lepszym. Byli czymś lepszym, sekundę. Czymś innym. On nie chciałby, żeby on był też kryminalistą. Ja nie chcę tego stracić, bo są bardzo ważne zdania. Ani szalti et profesor Bartoszewski, szela kcera, ulaj, bo ta... למי זה נחוץ, כל העיסוק הזה בזיכרון, בעומס הזה? אנחנו הרי כבר כולנו פחות או יותר פה, והעומס הוא אדיר, ואנחנו נוטלים אותו על שכמנו כל העת. פרופסור ברטושבסקי ענה לי בערך כך. זה נחוץ מאוד, בעיקר מבחינה מוסרית. הייתי אומר, זה לא תרגום, אלא תמצית של השיחה, מבחינה פדגוגית. זה שיעור מאלף, וחיוני לדור הבא, כמה רע לאנשים וכמה רע להיות רע ונבל, ונבל ברשות הרבים, חם. יחד עם זה, הוא הוסיף משפט מאוד מרתק, הוא אומר, כנראה שגם עבריינים ואנשים פליליים ואנשים חורשי רעה, כנראה בתוך ליבם היו רוצים שהילדים שלהם, הדור הבא, קונקרטי שלהם יהיה אחר ויהיה אנושי. Wracając jeszcze raz do tej samej sprawy podobnej, mnie się zdaje, że naród żydowski, jeżeli się nie mieli, naród polski też, my nosimy na swoich plecach, mówiąc tak po galicyjsku, w naszym rukzaku, czy w naszym plecaku, na naszych ramionach za dużo pamięci. I ta pamięć staje się teraźniejszością polityczną. Czy tak powinno być? Czy mam rację, że w tej sprawie tak jesteśmy podobni? Tak powinno być. Zarówno faktem jest, zgadzam się, że naród żydowski jest doświadczony niesłychanie, najbardziej, ale w naszej wierze mówi się, że Żydzi są narodem wybranym. Ale wybranym jest się nie tylko do szczęścia i wesołości, również do doświadczenia. A w oczach Boży, które my nie możemy pojąć często wyroków z góry,
Może cierpienie jest też drogą doświadczenia. Ani i cakty bifnej profesor Bartoszewski ta sugia ba. אמרתי לו שאני סבור שהעם היהודי והעם הפולני ידועים בכך שמעמיסים על הכתפיים שלהם מטען אדיר, מטען אדיר, תיק גף אדיר של זיכרון, והזיכרון הוא חלק מן העכשיו, הוא נוכח בהחלטות מדיניות, הוא נוכח בהיסטוריה עכשווית. ואז הוספתי ושאלתי האם זה נכון שבזה אנחנו דומים, ושוב פעם את השאלה הזאת שעוד נפתח עוד מעט, האם זה טוב? האם זה נחוץ? אמר לי פרופסור ברטושבסקי שהעם היהודי כידוע הוא ער נבחר. אגב, פרופסור ברטושבסקי הוא אדם דתי, והאינטרפרטציה הדתית שלו היא מאוד עמוקה, מאוד אנושית, מאוד הומניסטית. בקטע זה הוא מייצג חלק מן האליטה הפולנית שזו אכן האינטרפרטציה שלה. והוא אמר לי שבתור עם נבחר, לפי ספרתו, לא נבחרנו רק לחיים טובים, אלא גם לייסורים. והייסורים הם גם דרך, אולי הדרך העמוקה יותר, לפיתוח התודעה, והיא הפכה לחלק מהזהות שלנו. ותאי סמס פרוויה, מה מתקי, יביהם, סקשפק נדחו, טביה, לצ'ש. To przedstawienie, ten dramat, że napisał Shalom Aleichem. Tam mówi bohater, mówi Tevia, mówi Boże mój, my jesteśmy narodem wybranym. Może raz wybierze się innego narodu. Z punktu widzenia Polaka, humanisty. Czy pani profesorze, czy pan nie czuje, że to za dużo napakowali na nasze plecy? Czy to mogło być inaczej? Ja nie oceniam wyroków boskich, ale w naszej kulturze, w naszej tradycji jest głęboko zakorzenione w naszej polskiej kulturze i tradycji, która była wspólna również dla mieszkających na naszym terytorium Polaków, chrześcijan, Polaków, których się Żydów i Żydów, którzy czuli się tylko Żydami, a tylko mieszkańcami państwa, różnych kategorii ludzi. Wspólny był Mickiewicz i jego myśl o cierpieniu, które czemuś ma służyć. Wspólni byli inni wielcy pisarze, którzy myśleli o tolerancji, o współdziałaniu, o dobrym współżyciu. Myśmy byli wychowani, elity, przez stulecia na podobnych bardzo wartościach. Czy chrześcijanie, czy Żydzi, czy agnostycy. Na wspólnych wartościach humanizmu, tolerancji, poszanowania człowieka i w tych wartościach wychowywani byliśmy kilkaset lat w tym samym kraju. Historia Polaków i Żydów to nie jest tylko historia okresu nazizmu, kiedy nazizm uznał Żydów za nie ludzi, a Polaków za pod ludzi. No lepiej być pod człowiekiem niż nie człowiekiem, ale jedno i drugie jest nonsensem, jest nieludzkie, jest wrogiem ludzkości. Nie wolno tak rozumować. Profesor Bartoszewski, agaf kwar befam ashniya, be'etzem chozer lenuscha she'me'od ma'afyenet chelek min ha'teologia ha'yehudit. Hanuscha hi she'anachnu einenu yodim et ha'cheshbon ve'et ha'tochniyot ve'et ta'alich kabalat ha'achlatot shel Elohim. Asher al ken le'harbe me'ot eruim אין לנו הסבר, לנו, באומרו לנו, הוא מדבר על אדם שהוא אדם דתי. יחד עם זאת, הוא טוען שכאשר אני הצגתי לו את השאלה, בהשתמשי, בטוביה החולף, בגיבור המופלא של שלום עליכם, הצגתי לו את השאלה, אלוהים, כך הוא אמר, אנחנו עם מובחר, אולי לאיזה פרק זמן תבחר לך עם אחר, האם בעצם טביה לא צדק? אז אומר לי פרופסור ברטושבסקי שגם העם הפולני וגם העם היהודי למעשה הם עמים שבמידה זו או אחרת עברו ייסורים רבים מאוד, והמשורר הדגול הלאומי של פולין אדם מיצקביץ' בעצם מדבר על הגורל הזה, על השותפות הזאת, על הדמיון הזה.
הוא גם מציין שהיסטוריה יהודית בפולין ויחסי פולנים יהודים זה לא התחיל רק עם הופעת הנאציזם שפרופסור ברטושבסקי אחד הלוחמים האמיצים נגדו, אלא יש לה שורשים עמוקים של מאות שנים דווקא סביב הרעיון של מנת ייסורים כהתנסות לאומית. Ale jednak dlaczego? Pan profesor podkreśla, że my mamy wspólne wartości. W takich sprawach, mówiąc o miejscu sprawiedliwości w naszej tożsamości, podobni jesteśmy. Jednak w Polsce z jednej strony żyło bardzo dużo Żydów, długie lata. Ja bym powiedział, znana historia żydowskiego narodu to mniej więcej 2800 lat, 3000 lat. Z tego 800-900 lat na ziemiach polskich. 5 milionów Żydów w Polsce przed wojną, 3,5. Może mniej, niespełna 4. Nie. Ale jak wziąć wszystkich tak zwanych mieszanych rodzin, może nawet więcej. Nie, ja mówię tak, na przykład z punktu widzenia statystycznego, 3,5-3,4 miliona w Polsce w 1939 roku, prawie milion Żydów polskich w Stanach, w Palestynie prawie 200 tysięcy, tak? We Francji, w Australii razem. Naród żydowski liczył wtedy prawie 18 milionów, to znaczy prawie 30% narodu żydowskiego i prawie 30% historii żydowskiej było związana z Polską. To, ale jednak, dlaczego? Tyle ludzi, między innymi poważni ludzi, piszą i mówią o typowym ekstremizmie antysemityckim w Polsce. Co się tutaj dzieje? I pańska odpowiedź w tej sprawie jest bardzo ważna, bo my nie mamy na to odpowiedź. Tu trzeba wyróżnić Polskę niepodległą i Polskę zależną. Polska niepodległa istniała do XVIII wieku. I żydowscy badacze piszą o największych swobodach żydowskich gmin wyznaniowych właśnie w Polsce, w całej Europie w wieku XV, XVI, XVII, XVIII. Ale w wieku XVIII Polska przestała istnieć. Stała się częścią Rosji, Prus i Austrii. I zaborcy też wygrywali różnice wyznaniowe i narodowościowe między narodami podbitymi, między Polakami, Żydami, Rusinami, Litwinami, wygrywali to. Sekundkę, ja przetłumaczę i pójdziemy dalej, dalszy ciąg odpowiedzi. Ani Caktyl, profesor Bartoszewski, la Sheila, Heara, Lamrota ta nasze lo, że beecem Polin hajta makom tovi chasit lejudim, baszwale makomot achirim, ואני גם ציינתי שכשליש מן ההיסטוריה היהודית הידועה, לפחות לפי שיטתו של שמעון דובנוב, על תורת המרכזים, המרכז הגדול היה 600-700-800 שנה בפולין. זה שליש או רבע מן ההיסטוריה היהודית הידועה מאוד, וחמישה מיליון יהודים יוצאי פולין ב-1939, 3.5 מיליון בפולין, קרוב למיליון בצפון אמריקה, ארצות הברית וקנדה, ובאוסטרליה, ובצרפת, ובגרמניה, ובארץ ישראל, בכל המקומות. זה חלק, רבע מן העם היהודי. ובכל זאת, למרות הכל, יש טענה ויש שפע של עובדות על אנטישמיות קיצונית עמוקה בפולין. וכאן התשובה של פרופסור ברטושבסקי כזאת. הוא אומר ככה, צריך לעשות הבדלה, פולין העצמאית עד סוף המאה ה-18. שם, סקונדצ'קה, יש ידו זדני שתומד ששם היחסים היו מצוינים בין יהודים לפולנים. ברגע שפולין הפכה לקורבן של מעצמות שכבשו אותה, והייתה תחת כיבוש זר, רוסי של הצארים, גרמני של הפרוסים, אוסטרי של ההבסבורגים של אוסטריה, המעצמות השתמשו בחיכוכים בין בני אדם ובין דתות, ופיתחו את החיכוכים כדי למשול, הפרד ומשול טיפוסי. דלי, תי סמי ספרי. פולצי נימילי פייספה, אני מילי נארוד, איתן נארוד פשיסטבי אושר. פייספום, פוטנז'ן פייספום, פטרי אימפריום, זבורצ'ן. אלה צ'יקטורי שפשיסטבי עלי, תובילי אלבו לוג'ה, socjaliści, demokraci, liberałowie i ci ludzie, wśród których ogromną rolę odgrywał Piłsudski, nigdy nie mieli tradycji antysemickiej. Ich otoczenie też nie. Zeba szerla kibusz, taka kibusz.
בנתחו, בקיצור נמרץ, כי זה אופי השיחה שלנו כאן, מין תמצות אקדמי, כפי שאני מקווה אתם מרגישים, של היסטוריון, פרופסור ברטושבסקי הוא היסטוריון במקצוע, פרופסור להיסטוריה, אומר שהפולנים והאליטה הפולנית שחתרה לעצמאות פולנית, שאלה היו ליברלים, דמוקרטים, סוציאליסטים בעיקר, שבסופו של דבר קיבץ אותם יוזף פיוסוצקי, אשר היה המשחרר הגדול של פולין אחרי ובתקופת מלחמת העולם הראשונה, הוא טוען ששמה בכלל לא הייתה קיימת אנטישמיות, שזה הנחלת המונים אחרים, אבל לא האליטה הלוחמת לעצמאות פולין. פרושי, ג'ימד אלה. Polaków chrześcijan było w początku wieku XX 20 kilka milionów. Wódkę nie możemy tutaj. No i pośród tych 20 kilku milionów... Jednak na zdrowie. No. Tak. No. Na zdrowie. My staropolskim zwyczajem mówimy zdrowie lechaim. Kien, lefim in haak polani jaszan, anachno szutim lechaim. Za tirgum. Lechaim. Zom nam rak maim, anachno osim akol, kiedy się lojś tu alkohol, lachen anachno mawginim kan sztijat maim. Bakasza. Proszę. I oczywiście w narodzie był pewien procent ludzi myślących ekstremistycznie, bardzo często ludzi mało wykształconych i wśród tych ludzi były tendencje ksenofobiczne wobec wszystkich. A ponieważ mniejszość żydowska była mniejszością, po pierwsze nie mającą własnego państwa, bo powiedzmy niemiecka miała własne państwo, tak. Ruska mogła się oprzeć o Związek Sowiecki, kiedy powstał, a żydowska nie miała własnego państwa. Więc najbardziej odczuwała ksenofobiczne nastawienie ta grupa, która była obywatelami polskimi, a nie miała własnego państwa. Jak mieli inni, mniejszość niemiecka miała, mniejszość ze wschodu, ortodoksyjna, ruska miała, a mniejszość żydowska albo była uznawana i tolerowana, albo była zwalczana. To było różnie i pewną negatywną rolę odegrały w tym też fundamentalistyczne tendencje w Kościele katolickim, za które w Jerozolimie przepraszał przy ścianie płaczu Jan Paweł II. Sekundeczkę. Bemszech la tshuva o la nituach shel profesor Bartoszewski, ניתוח מקוצר, תמציתי, אבל לדעתי מאוד חשוב, של הפתולוגיה האנטישמית הפולנית, בעיקר בתקופת עצמאות שלהם. זאת בין שתי מלחמות העולם, סבור פרופסור ברטושבסקי כך, שהקסנופוביה, שנאת זרים, הייתה תופעה ידועה, ידועה בקרב כל עמים, וכמובן שהייתה ידועה בקרב המוני הפולנים גם כן. אבל הבדל גדול היה שליהודים אז לא הייתה מדינה. כלומר, כאשר הם הציקו, נניח, לרוסים, אז לרוסיה היה כבר ברית המועצות, הייתה להם מדינה שלהם. כאשר בתקופת העצמאות שלהם הציקו למיעוטים הגרמנים, הייתה להם את גרמניה. בעצם, היהודים היו במצב שבהיעדר מדינה אפשר היה להציק להם יותר, גם לא היה מי שיעמוד לצידם, כי ישות מדינית כדי לגונן, לגנות, לתמרן עם משרד החוץ הפולני, שיאבק נגד התופעה הזאת וכן הלאה. אבל גם יסודות פונדמנטליסטיים בכנסייה הפולנית, ואלה דברים מאוד ידועים, חלק גדול מאנטישמיות הארסית הפולנית זרמה מתוך הכנסייה, כפי שהיו כמובן בתי מזר ואחרים שהצילו יהודים. על כך בכה והזיל דמעות, האפיפיור יאן פאוו השני בביקורו בארץ, ביד ושם וליד הכותל. על כך הוא ביקש סליחה, והוא יצא לבקש סליחה, כי הדברים היו קשים מאוד. ותיסא מספרבי. ורצאיון זאת ספרבי פיינסטפובושצ'י. יאנג בבגלונדאווה, תו יש מטאפורה, מטאפורה, תו ספקולציה פסבדו אינטלקטואלנה זמוי סטרונה, Może to jest może to jest retroaktywna nadzieja, jakby nie zagłada, jakby nie Hitler, jakby nie nazizm. Ja czasami myślę, że w Polsce by było dzisiaj może 50 milionów mieszkańców, obywatelów, może 6-7 milionów Żydów,
Część by wyjechali, sioniści by wyjechali, reszta by zostali. Idziemy teraz z fantazją. Jak by wyglądała dzisiaj Polska taka? To zależy, jaka Polska. Polska w Unii Europejskiej, Polska na poziomie ekonomicznym dzisiejszym, czy Polska, która nie jest do porównania, gdzie 70% mieszkańców to byli biedni chłopi i rzemieślnicy polscy? 70%. Czy by to tak zostało? No, jak... no ta inna Polska. To jest Polska, której nie ma. Nie można porównywać Polski, która jest, która mogłaby być, Polski, której w ogóle nie ma. Ale ja dodam moją tendencję, może trochę dziwną, mam taki anarchizm historyczny. Czy Polska by nie była dzisiaj jednym z najważniejszych państw na świecie i w Europie z punktu widzenia wiedzy, akademii, gospodarczej? Ja mówię o tej współpracy przeważnie między Żydami i Polakami. Dlaczego? Mamy 23% nagrodzonych Nagrodą Nobla pochodzenie żydowskie. Połowa z nich pochodzenie żydowskie Polski. Tak. Co tym jest? Czy pan profesor może nam powiedzieć coś, jakąś analizę takiego zjawiska? Taka bomba atomowa intelektu. Ja mówię o Żydach, polskich Żydach i Polakach. Ja zawsze uważałem, że wśród mniejszości żydowskiej w Polsce jest bardzo wielki procent ludzi zdolnych i niezwykle zdolnych, nawet genialnych. Nawet moi przyjaciele Żydzi ostrzegali mnie, ty nie przesadzaj, bo my znamy dość głupich Żydów też. Sekundy, to ja muszę już tłumaczyć. Przeważnie o to, że my znamy, my też znamy dość głupich Żydów, nawet tu, ale sekundy. To moja interpretacja. A nic aktywnej profesor Bartoszewski z metafora, dymionit, spekulacja, pseudointelektuali, retroaktywit, kazot, że kaszarty ota bemin suk szel tikwa avuda, al olam avut, że nikhad, jadut polin, lulej ha-shoah. אם ההיסטוריה של אירופה הייתה אחרת, אם הייתה בלי היטלר. אמרת לו שבפולין כנראה היו חיים היום 50 מיליון תושבים, היום קרוב ל-40, בתוכם 6-7 מיליון יהודים, חלק היה ודאי עולה לארץ ישראל מטעמים ציונים, אבל חלק גדול היה נשאר, החרדים, הבונדיסטים ואחרים. איך הייתה נראית בעיניו פולין שכזאת? וכאן קצת התלבטנו, אבל פרופסור ברטושבסקי אמר, אני תמיד ידעתי והערכתי שיש במיעוט היהודי אינטלקט נדיר. נתת לו את הדוגמה ש23% מבעלי פרס נובל הם ממוצא יהודי. מחצית מהם ממוצא יהודי פולני, פולין לגבולותיה, הרחבים והשונים, כן? פולין כזאת זה גם חלקים מבלרוסיה של היום. שמעון פרס נולד בוישניאבה, הייתה בלרוסיה, הייתה פולין ואחרים, כן? אבל פולין לגבולותיה השונים. ואז הוא אמר לי שהוא הרבה פעמים, כשהוא מדבר על היהודים בצורה טובה, מאוד, אז אמרו לו, חברים שלו, אל תפריז. יש גם יהודים טיפשים, אמרת לו, נו, גם בארץ יש ודאי כאלה, אני... לא, טיפשים לא, אבל לא כל כך חכמים. יש שיידנה ספרבה, יק סובי פולסקה, שפרשם, פוזבוליו, פובויני, wypędzić Żydów. Ten antysemityzm polski powojenny był okropny, ale nie wiem, czy rząd to stworzył, czy nie walczył dosyć, czy to było częścią tego, że Polacy się nauczyli od Niemców, że wolno zabić człowieka i Żyda, że to były jeszcze jakieś wyniki psychopatologiczne tej II światowej wojny. Ale marzec 68. Ja wiem, że pan cały czas był w opozycji do tych spraw. Pan powiedział nigdy nie, ale jednak patrząc ci jako ja powiem, pan jest też jednak bohaterem polskiej kultury i społeczeństwa. Jak się pan czuje z tym? Co się tam naprawdę stało? Przede wszystkim mało jest wiadomo w Izraelu i w ogóle na świecie, że Hitler i Stalin wybili około 3 milionów najlepszych Polaków, chrześcijan, poza Żydami. Około 3 milionów najlepszych. Tych, którzy stawiali opór. Tych, którzy byli intelektualnie niebezpieczni dla Stalina i Hitlera. Wybili tych ludzi. Polska była w roku 45 ciężko okaleczonym organizmem. A naród polski zobaczył, że kilka lat oporu wobec Hitlera
Notabene chciałem zwrócić uwagę, że Żydzi w uniformach strzelali do Hitlera po raz pierwszy w zorganizowany sposób 1 września 1939 roku jako żołnierze polscy, że byli to towarzysze broni, że oni walczyli wspólnie z nami z nawałą hitlerowską, wspólnie z nami ginęli w archipelagu Gułag, wspólnie z nami ginęli w Katyniu. I nieprzypadkowo tylko w Izraelu poza Polską jest Stowarzyszenie Rodzin Katyńskich. Sekundę. Ani cakty bifnej profesor Bartoszewski mi chadasz, że to enian. Ech hu maszkifa la uwda, że achre milchama hajta antisemiut pruła be Polin, we se Polin heeza be mart 68 legaresz jehudim. ואיך הוא מסתכל על זה כגיבור תרבות פולני, כי פולני, אגב, הוא באופן אישי לחם והתנגד לדברים האלה, התנגדות נחרצת, בכתב ובדיבור ובכל צורה אפשרית, ולכן אנחנו כל כך גאים פה שאוניברסיטת חיפה העניקה לו את תואר דוקטור לשם כבוד, כי באמת, אחד הצדיקים. ואז התשובה היא לדעתי מרתקת. הוא טוען שבעצם הנאצים והרוסים טפחו, רצחו, 3 מיליון פולנים שהייתה כל האליטה הפולנית, האצולה הפולנית, האינטליגנציה הפולנית, ראשי המפלגות הליברליות והסוציאל דמוקרטיות ואחרות. כל האנשים הנאורים השאירה עם ללא אליטה. הגרמנים עשו את זה באופן שיטתי והרוסים. מאידך, הוא גם מוסיף, שהחיילים במדים הראשונים שירו על הגרמנים היו חיילים יהודים בצבא פולין כשהתחילה מלחמת עולם השנייה שם, כן, פולין גרמניה בראשון לספטמבר הם היו יהודים בצבא פולין ובין הנרצחים בקטין כ-20,000 אנשי אליטה פולנית, גנרלים, כמרים, אקדמאים, מורים, אנשי רוח שהרוסים רצחו בקטין, ביניהם היו יותר מ-1,000 יהודים, וישראל, חוץ מפולין, היא המדינה היחידה שיש גם כן ארגון של קורבנות קטין, של משפחות הקורבנות. זה כי מבוא לתשובה. איג'י מדלה, איפתם קירונקו. איתן נרות פתדי בו קומפלטי זגוביוני, היא בספשבוצפה. Przywódców nie było, a jeżeli przeżyli, to w 1945 roku wyjechali do Rosji. Kazał ich wywieźć Stalin. Obiektywnych, demokratycznych przywódców tego narodu. Pozostały stało? Grupy narzucone z Moskwy i kompletna rozpacz ludzi. Mam sich po teor, że owdana anhaga hamusarit, a intelektualit, szla hebra polonit, w 45, kiedy cała Rosja, mibchinati szicheret polinki, אני ומשפחתי ניצלנו בזכות חסידי אומות עולם בדמותו של ברטושבסקי, כן, בעיר שלי. אבל הוא מנתח את המצב, אומר שאז ב-45 הצבא הרוסי במידה מסוימת גם שחרר את פולין והיה גם צבא כיבוש מנקודת ראות של השלטת שלטון קומוניסטי, מבחינת הפולנים. ואז חלק מהפולנים שחונכו לקומוניזם הוכשרו. הורזרו לפולין, וחלק מהאליטות הפולניות שלא היו קומוניסטיות, גורשו לרוסיה באותה תקופה. Jedziemy dalej tym pociągiem nieprzyjemnym. Myśmy założyli w 1946 roku wiosną Polacy i Żydzi wspólnie w Polsce, tej Polsce jaka była, Ligę do walki z rasizmem, żeby przeciwstawiać się wszelkim dalszym postaciom pokutującego może w niektórych głowach tego traktowania ludzi innego pochodzenia jako gorszych, aby wychowawczo działać. To po krótkim czasie władze komunistyczne kazały nam zwalczać rasizm Amerykanów wobec Murzynów. Sekundę. I ligę rozwiązano. Ja w niej byłem, a ja byłem w więzieniu potem. Sekundę. Profesor Bartoszewski mesaper, że w 46 hem izdu jachat im judim min liga neged ashmatza. ליגה נגד גזענות במובן של הגנה על מיעוטים ומאבק נגד מי שלא מכיר בשוני בני אדם השלטון הקומוניסטי לפי השרתו לפי פקודת הסובייטים פירק את הליגה וציווה השאיר אותה אבל ציווה עליה העמיס עליה מטרות אחרות למשל
המטרה העיקרית זה מאבק נגד הגזענות של האמריקנים, נגד השחורים באמריקה. אגב, אנחנו מקיימים את השיחה בדיוק ביום שאובמה, ברק אובמה, כנראה זכה למועמדות של המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית, והוא אמור אולי להיות נשיא ארצות הברית. על הרקע הזה, ההסתה הרוסית נגד האפליה האמריקנית שהייתה אז קיימת כמובן, היא סיפור מרתק, איזו דרך עשתה ארצות הברית והחברה האמריקנית. נעשייה דודה אמתן פאק, מוביון זי שבתי סמי ספרבי, אקורת אובמה, זוסטו קנדדטם, שתו יש... To jest taki dramat w życiu światowym. My nie mamy murzynów w Polsce, nas to nie interesuje. Lano ensz chorymy polin, zaloka chmaniano to, ale umywinsza to faj, to fach, aż mam od. Myślę, że w Izraelu też tak bardzo dużo murzynów nie ma. No, naród żydowski jest wielorasowy. Tak, no ale murzynów w Izraelu normalnie nie, ale mamy różnych kolorów. Jesteśmy wielokolorowy naród. Umer, że gambi Izraelu chusze wszelano szchorim. Ulobi te chesle zebe negatywie, to humanizm gadol. Amartlo, że nachnu dawkaam, że jeszlo raf civoni, bechola muwanim. Ani umer, że ajti umer, beruach, że suk szel gaawa, ki anachnu wadaj lo jechom liot... או אסור לנו להיות עם גזעני בהיותנו כל כך מעורבים. יקירי, я byłem в тій роботі укształtowania poglądów, między innymi z synem, z znanym bardzo działaczem sionistycznym po Aleksion Lewicy, Adolfem Bermanem. Jego syn jest bardzo znanym profesorem Uniwersytetu w Haifie dzisiaj. מספר פרופסור ברטושבסקי שהוא היה פעיל באותה ליגה יחד עם אחד המנהיגים של פועלי ציון בפולין, אדולף ברמן, שאגב עלה לארץ אחר כך, היה חבר כנסת במפ"ם, איש מאוד ידוע, שבנו, פרופסור עמנואל ברמן, הוא פסיכולוג חשוב מאוד ופרופסור, איש מדע חשוב מאוד באוניברסיטת חיפה, ואגב ככה הם... לפני ההקלטה של התוכנית הם נפגשו כאן בראות משפחתית מדהימה. כן, סיפורים מאוד אישיים. כל מה שקשור ליהודים פולנים, ואני קשור לעניין הזה במידה מסוימת בתור ילד ניצול, בתור ניצול שואה שבא מפולין, אמנם בתור ילד קטן מאוד, אז בשיחות האלה יש תמיד גם המון דחיסות ואיזה חום משפחתי כאשר מדברים עם פרופסור ברטושבסקי. Co by pan, profesorze, pan powiedział Żydom dzisiaj? Teraźniejszym Izraelu, którzy do dzisiaj nie chcą wyjechać do Polski. Znaczy, ja czuję, że atmosfera jest całkiem inna. O wiele lepsza. Mam nadzieję, że osobiście dodałem też jakąś cegiełki do tego odnowienia tego naszego wspólnego domu. Ale jeszcze jest wielu, że mówią nie. Polska jest dla nas przeklętą ziemią. Oni mówią, że polski naród jest przeklęty. Nie, ale przeklętą ziemią i jeszcze nie wierzą, że dzisiaj, w dzisiejszej Polsce być antysemitem dzisiaj to hańba. Ja mówię o tym cały czas, ja mam programy w radiach, w telewizjach, nie tylko w Polsce, w Izraelu więcej niż w Polsce. Coś, i nie tylko ja, jest nas taka setka, my się spotykamy w ambasadzie, no. Spotkali się z panem ambasadorem Jacques Fliederbauma, no. My jesteśmy takie agenci tego dobra, ale jednak... Co pan, tu pan ma okazję do tylu ludzi, tyle widzów mamy? Ja mogę powiedzieć tak. Ja szanuję kwestię urazów, bólu osobistego i nie ma dyskusji z kimś, kto cierpi. Można próbować być na niego życzliwym, łagodzić to. Ale nie ma argumentu, że on nie cierpiał, jak on w określony sposób cierpi. Na to nie ma sposobu. Natomiast intelektualnie jest i publicznie są te argumenty nie do obronienia. Ja bardzo proszę, ja zadam takie dialektyczne pytanie moim przyjaciołom w Izraelu. Proszę mi wymienić inny kraj Unii Europejskiej, który w ciągu ostatnich 15 lat miał 3 ministrów spraw zagranicznych. Geremka, Rotfelda, Mellera, i 4. obywatela honorowego państwa Izrael i miał ministra spraw zagranicznych, który był w Auschwitz. Proszę mi wymienić taki kraj w Europie. Sekundę. To jest ten jeden, jedyny. No to chyba jest trochę inny kraj. Sekundę. Szalti o hearti i skarti le profesor Bartoszewski eto uwda, że gamba yom aze,
למרות שיחסים בין שתי המדינות הם טובים ביותר, על כך אני יכול להעיד גם כי שגריר בעבר הלא רחוק בפולין מטעם מדינתי, מטעם מדינת ישראל, יש יהודים רבים מאוד שעבורם פולין היא ארץ מקוללת, שלא מסוגלים, לא רוצים לשוב לשם, אם כי רבים יותר מבינים שיש בפולין העכשווית שינויים חיוביים מאוד כלפי יהודים, ודאי כלפי מדינת ישראל. כאן פרופסור ברטושבסקי מאוד התרגש, וזה מובן, משום שהוא עומד בראש החזית של ההבנה הזאת, והוא אמר לי את הדברים הבאים. הוא אמר לי שהוא לגמרי מבין אנשים שמבחינה רגשית הם כל כך פגועים על מה שקרה להם בזמן קונקרטי, הם לא רוצים לבוא לכאן. הוא לא מבקר אותם. הוא מבין את זה. יחד עם זה, הוא מציין שב-15 שנים האחרונות היו בפולין שאין בה כמעט יהודים, 13 חוץ יהודים שיהדותם הייתה ידועה. זה פרופסור גרמק, פרופסור רוטפלד, ופרופסור מלר. מלר נפטר לא מזמן, איש מקסים היה. ואחד, והוא מתכוון לעצמו, שהיה פעמיים שר חוץ, שיש לו אזרחות כבוד של מדינת ישראל, והוא בוגר אושוויץ. זה פרופסור ברטושבסקי עצמו. ולכן, התשובה הזאת ברורה, כלומר, הוא יש שמו שקילקה זדני יגבט, טרסיאס פן נהיה מיניסטרם טוריסטיקי, פני פרופסור שטרס מיניסטרם היסטורי. צו פן אם פה ודוקוואני, אתם מויים, אתם סו מוי ברצ'ה, מוי שוסטר, ימו ותרז'דח שנחצום ויחד. תו יס מוי אוז'וד, אוז'וד אופיציאלני פולסקים פייסיה, שוסטים של הווירקושי פייסיה אירופי, יסם אקו סטארי צ'וויק, powołany przez premiera do czuwania nad trudnymi problemami dialogu międzynarodowego. Powołał mnie, nie kogo innego. Premier ma 51 lat, urodził się po wojnie. Tak. On widzi we mnie człowieka, który myśli tak, jak trzeba. To znaczy kierunek polityki rządowej jest taki, że kieruje nią ktoś, kto uważa, że moje myślenie jest to właściwe. A jeżeli szanujecie tu moje myślenie, to rozumiecie, co to znaczy. פרופסור ברטושבסקי שולף את כרטיס הביקור הנוכחי שלי, שלו. אגב, אם הוא היה שולף את כל כרטיסי הביקור שלו, זאת היסטוריה מרתקת של פולין ושל יחסי יהודים ופולנים. יד אדם שיאג בפן ואימא שיסקי ספוי ויזיטובקי, תוסון דוקומנטי היסטוריצ'נה מוביון צונאשר דובר סטוסונקח מיינזי פולקמי ז'דמי פולסקו איזראלה, מוביון צוסובישטי אופנו פרופסור זה, על הברצם את הפולסקי הגנרודו. עכשיו, בממשלה החדשה של דונלד טוסק, שמנהיג מפלגת השלטון פלטפורמה ובטלסקה, שהוא בן 51, ביקר בישראל לא מזמן, עם נאומים ודברים מאוד מרגשים לטובת ישראל, הוא גם מתנהל ככה, והוא מונה לשר מיוחד על ידי דונלד טוסק, שממונה על יחסים בין יהודים לפולנים, בין ישראל לפולין וגרמניה. יש פה משולש, כי גם שם הם זקוקים לאיזה סוג של הידברות. ובכל מקרה, כי פרופסור ברטושבסקי, השגריר בגרמניה, הדובר, הוא גם היה איש הפיוס של גרמניה החדשה עם פולין, עם הדור החדש. ובחר בו לא במקרה, היו לו עוד אפשרויות, בחר באיש ישיש, הלוואי עלינו עוצמות שכאלה, כדי שימלא את התפקיד הזה. וזה בעצם כרטיס הביקור של פולין העכשווית. יא דודם, ז'טויס ויזטובקה נובוצ'סני, на польский. Стих справах. Як то będzie wyglądało за 10, 15, 20 лет? Чи ще хтось? Я бим задав питання. Чи то będzie нам ще потрібно? Я бим задав питання Шефахові Вайсові, який бував на фестивалях культури жидовської в Кракові і на різних інших імпрезах, де тисячі людей приходять на wiele godzin, молодих людей, ніхто з цього не має матеріальне, nikt im za to nie płaci, nie mają żadnych korzyści, tylko przychodzą, żeby być z rówieśnikami i poznawać żydowską kulturę, żydowskie pieśni, żydowską muzykę, spotkać Żydów przyjeżdżających z innych krajów Europy, z Ameryki specjalnie, trochę z Izraela. Na te festiwale
Przecież to jest zjawisko, które na tę skalę nie powstydziłby się Paryż i Londyn, prawda? Które się odbywa u nas w Krakowie, który ma, jest miastem wielkości mniejszej niż Jerozolima. Szalty profesor Bartoszewski maje bodeser 15 szalim. A im zodje na chucle miszu. Ja nie ma im klota dorszelino, ma owyszelo. Wyzare jawo. כדרך הטבע, הוא אמר, אני אציג את השאלה הזאת לפרופסור שבר וייס. הוא פונה אליי, אומר, הרי אתה יודע כמה עשרות אלפים באים לפסטיבלים בנושאים יהודיים בקרקוב, בוורשה, במקומות אחרים. יותר מעשרות אלפים, אנשים צעירים שאין להם בזה שום אינטרס, שום עניין, לא מרוויחים בזה, הם באים להרצאות, איזו התעניינות עצומה. יש ביודאיזם ובישראל. באים גם יהודים מכל העולם, לצערו מישראל מעט מדי. אני צריך להוסיף שאני כעת בתור פנסיונר, יש לי, ייסדתי קתדרה ללימודי מדינת ישראל באוניברסיטת ורשה, ואני כל 10 ימים יוצא לפולין יומיים שלושה, ויש לי מאות סטודנטים שהם פחות יותר כפי שהציג אותם פרופסור ברטושבסקי. התעניינות תמה ומרגשת בישראל. והוא רואה בזה עוד לבאות, זאת אומרת שההתעניינות לא תסתיים. שיש מין זה פולקמי, ז'דמי, שיסניה יקיש קומפלקס. צוש תקי זייביסקו נזווקווה, שמוז'ה ידינה נשווית שמוביון ספונקטו וזיינה היסטוריוזופי, היסטוריה קולטו, סוציולוגיה, היסטורית שנה פוליטיקה, סוציופוליטיקה תגדלי. פה ידנק, דישי נימה פרבי ז'דוב פולסק. זאת אומרת שקשדן זניח, a ile ich jest, czy może no, pan ma? Ci, którzy według kryteriów izraelskich byliby uprawnieni według prawa o Alii do wjazdu do Izraela bez problemów, może jest 15 tysięcy. Tak. Nie wiem. Tak. Nie ma takich statystyk. Tak. U nas się nikt nikogo nie pyta. Mówi albo tak. Nie mówi o sobie. Tak. Jedni mówią, drudzy nie mówią. Ja rozumiem. No, ja sam nie wiem, jaka jest świadomość dokładnie niektórych moich znajomych, o których wiem, że mieli w rodzinie wujka, ciotkę, albo część rodziny żydowskiej. Ale na przykład nasz przyjaciel wspólny, Sewer Plocki, bardzo znany, słynny dziennikarz, numer jeden w Izraelu. My rozmawiamy, on też je, on ma do Polski taki porządny, mówiąc o Polsce, mówi porządnie, tak jak trzeba, faktami i tak dalej, bez stereotypów w ogóle. On mówi, że faktycznie nasza historia w Polsce się skończyła. Tylko, że w historii Polski zostaje to, co zrobili Żydzi, to zostaje w kulturze, w nauce, w technice, w przemyśle, w dorobku tych 800 ostatnich lat, czy 900 ostatnich lat, to zostaje w książkach. Chodzi o to, żeby to uprzytamniać, żeby to pokazywać, bo to jest część historii tego kraju, naszego kraju. A Marty, profesor Bartoszewski, שיש מי שסבור שהסיפור היהודי בפולין הסתיים. למשל, ידידינו המשותף, העיתונאי סבר פלוצקר, שהוא גם כן יש לו יחס, אין לו יחס סטריאוטיפי לפולין. הוא בוחן את הדברים מול העובדות, מול מי שהיו טובים ומי שהיו רעים, ומי שהיו חיוביים ומי שהיו שליליים, ומי שהיו נפלאים וחסידי אומות עולם, ומי שהיו מנוולים וכן הלאה וכן הלאה. והוא טוען שהסיפור היהודי בפולין תם. עונה לי על כך פרופסור ברטושבסקי, הסיפור לא תם. שאלתי אותו, כמה יהודים יש בפולין? בערך הוא טוען שיש כ-15,000 יהודים שהם, הייתי אומר, אם היו רוצים לעלות לישראל, הם על פי קריטריונים של החוק הישראלי יהודים. לפי דעתי יש קצת פחות כאלה, אבל המספרים מאוד לא ברורים, כי רבים מהם החליפו שמות ומשפחות משותפות. זה אלה, על כל פנים, מעט מאוד יהודים, אבל הוא אומר, יהודים קיימים בהיסטוריה של פולין, בספרות של פולין, בתודעה הפולנית, והם חלק טבעי בתוך ההיסטוריה הפולנית, לכן מבחינה היסטורית בוודאי שהם קיימים. אני יכול להוסיף שהפרק היהודי בפולין עם הטרגדיה המחרידה של השואה, כמובן, ועם החיים המגוונים, עם היצירה התרבותית והדתית והחסידות והמסנגדיות שזה ליטא ולווילנה הייתה תחת השפעה פולנית וכל התנועות ומעמד התנועה הציונית בפולין ושפת היידיש בפולין שזה קיים עמוק בהיסטוריה
של פולין. כתו יש לפן הפרופסורה, כים יש? ברונו שולץ, סקום. בשביט זינגר, יוליאן טובין, ארתור בישטן, אי סוו... נימסקי. סוו נימסקי. Ja wiem, że Słonimskiego pan kocha. Myśmy się przyjaźnili z Antonim Odwodnukiem Rabina. Pamiętam wykład pana o nim w Eilat, w Café Eilacie. Wtedy pan podszedł, ja jeszcze byłem ambasadorem. Szewachu, kiedy przyjedziesz do nas na służbę? Przyjechałem. Tak. O każdym. Kim oni są dla pana z punktu widzenia polskiego? Niezwykłymi pisarzami, innymi od innych poprzez swój skomplikowany rodowód i życie, innymi od innych pisarzy europejskich, zupełnie innymi. Ja widzę więź z tymi ludźmi dla mnie żywą, przez to, że są inni niż normalny pisarz francuski, angielski, duński, holenderski, nawet dobry, laureat Nobla i tak dalej. Ale ci są mi bliscy. Ja mogę podać taki przykład. Ja miałem 13 lat, kiedy Izaak Bashevis-Zinger, jako młody dziennikarz piszący jidysz, wyemigrował do Ameryki. Z Warszawy. Jest jego książka o Warszawie też. Ja znam jego wszystkie książki. Jak nie? Wszystkie książki, czy albo w języku polskim, albo w przekładach na niemiecki czytałem. Otóż dla mnie, bardziej niż dla wielu Izraelczyków dzisiaj młodych, to, co opisuje Zinger, to jest żywe. Bo ja te same ulice widziałem, jak miałem 13 lat, które on ostatni raz widział, zanim wyjechał. Te same. Jako katolik. On jako Żyd. Ale myśmy mieszkali od siebie może 800 metrów, może kilometr na planie Warszawy. Z tego, co on opisuje. Jak ja miałem 13 lat, to jak każdy normalny chłopak i w tym kraju, i w moim kraju, biegałem wszędzie. No, oglądałem wszystko. No, normalny chłopak w tym wieku wszystkim się interesuje. Jak pan słyszy Artura Rubinsteina... Dla mnie Zinger to jest też moja ojczyzna, ja ją widziałem. Sekundę. A jak pan słyszy płyty dzisiaj Artura Rubinsteina, że on wykonuje jakąś coś szopeńskiego, pan czuje, że to jest polskie wykonanie, tak, czy żydowskie? Tak, polskie, nie? Czy żydowskie. Tu dla mnie nie ma różnicy. Dla mnie ja mówię o wykonaniu. Ja nie jestem rasistą. Mnie nie obchodzi w muzyce rasa. Mnie obchodzi kultura, duch, forma, szkoła pewna. Szkoła była tu ta sama. Czy szkolił się u profesorów Polaków i Żydów? Polak czy Żyd, student? Było różnie. Różnie. Na krzyż. Begin chodził do profesorów Polaków i do profesorów Polaków żydowskiego pochodzenia. Pewnie. I zrobił swoje magisterium w Warszawie, prawda, u różnych profesorów. Ale swój staż w Drobyczu, koło mnie, koło Bolesławia. No proszę. Szaltiet profesor Bartoszewski lesiuma sicha amerytekiet, oti et kolpanim yritka, ani mekave shegam etchem tsofim ikarim. Ma mi hem bishvilo gibore atrbut shelanu shelo, kmo Bruno Schulz, הסופר והצייר מדרוהוביץ', אני קרוב לעיירה שלו, אני מבוריסלב, ארתור רובינשטיין, הפסנתרן האדיר, כן, מלודג', יוליאן טובין, המשורר הגדול, אף הוא מלודג', בשבט זינגר, אז פרופסור ברטושבסקי מספר לי סיפור נפלא, שהוא, כשהיה בן 13, בשבט זינגר נסע לאמריקה. והם גרו במרחק, הוא היה אז ילד. הוא אחר כך קרא אותו בתרגום פולני, בשפה גרמנית, פרופסור ברטושבסקי מדבר היטב גרמנית. והוא קרא, זו הייתה אותה ורשה, אותה מולדת קטנה שלהם, כפי שמתאר בשבט זינגר וכן הלאה. שאלתי אותו שכאשר הוא שומע תקליט, נאמר, של ביצוע, של איזושהי יצירה של שופן על ידי ארתור רובינשטיין, האם הוא מרגיש שזה ביצוע יהודי או פולני? הוא אומר, בשבילי זה ביצוע פולני, וגם לא אכפת לי, אני לא גזען, זה ביצוע כביר. והוא גאה באנשים האלה, שהיו יהודים מגדולי תורמי היהודים שתרמו לתרבות הפולנית והעולמית. אני רוצה להיפרד מפרופסור ברטושבסקי. עכשיו, מאוד לשמת אקספנג'ית שיש תבוגי צ'אס, אלה פונייבש,
czeka na nas dobry, koszerny obiad, koszerny. Oprócz tego wieczorem ta przepiękna uroczystość, że będziemy mieli zaszczyt być razem i Pan będzie nagrodzony doktoratem honoris causa tu, w tej przepięknej Hajfie. Nie pierwszy doktorat honoris causa. Ale pierwszy raz na świecie sam w Baltimore Imperial College w 1984 roku. אני אומר שאנחנו נאלצים להיפרד, יכול להמשיך עוד ימים ושעות לשוחח, משום שמחכה לעכשיו ארוחת צהריים כשרה, והוא מרוצה כנראה, ראיתי בעיניים שלו, ואמרתי לו שאחר כך, לעת ערב, יהיה לנו הכבוד להיות בטקס שבו יוענק תואר דוקטור של כבוד על ידי אוניברסיטת חיפה. הוא אומר, לסיום, בפעם ראשונה קיבלתי תואר דוקטור לשם כבוד ב-1964 בהיברו. בולטימור. Hebrew College, jetzt Universität, teraz University. Baltimore Hebrew College, be Baltimore, שעכשיו זה אוניברסיטה, שזה אוניברסיטה יהודית. הנה אתם רואים, האיש הזה כל כך קשור ליהודים, ואני צריך לומר שטוב לו עם זה, ואפילו בפולין, באותו קטע שעדיין אנטישמי, זה לא כל כך מזיק לו, מעריכים את אומץ ליבו ואת היותו, אדם שהוא בפולין היום, הייתי אומר, סמל, יחד עם עוד שתיים, שלושה אישים, של המאבק המתמיד לצדק ולאנושיות. תודהם שפן פולסטה, פרווי ידינה, ניצאו כמדינה, יש סימבולם וייצ'טי ולקי או ספרווידליבושט. לתגו פן יעשו מנה דבר הזה ספרווידליבי בשירות נרדו שפייתה. והוא אכן גם חסיד אומות העולם. תכי איך פרץ הוא חושב שיש את דבר הזה מישטרת לזגרנישק. זים. הוא מסיים בהערה נחמדה, ששמעון פרץ באותו, בביקור עכשיו בפולין, ובכלל בקשרים שלהם, חשב ככה שיש שני שרי חוץ למדינת ישראל. אחד במדינת ישראל ואחד בפולין, כאשר פרופסור ברטושבסקי היה שר החוץ של פולין. הייתה לי הזכות לארח אותו כשהייתי יושב ראש הכנסת, ואמרתי שיחסים עם פולין לא יכולים להיות נורמליים. הם צריכים להיות רעים מאוד או טובים מאוד. נורמלי לא יכול להיות. שפומינם שכדי שפוביג'אם זה נורמל לסטוסונקו מיינזנאמי, ניאמה. אלבו ברדזו דוברה, אלבו נדוברה. Bardzo dobre i to jest w interesie państwa Izrael, nie mniej niż w interesie Polaków. Mila ochrona, ale profesor Bartoszewski.